אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, שירים וסיפורים, בהגשת אלי אור, ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון. שלום לכם, מאזינים וצופים יקרים ואהובים, אני אלי אור. היום התוכנית שלי, שירים וסיפורים, מוקדשת לגידי גוב, שהוא זמר, שחקן, קומיקאי, ומנחה טלוויזיה ישראלי, מאוד פופולרי ואהוב, ששיריו עמוק עמוק בפס הקול הישראלי, החל משנת 1973 אגב. ב-1991, אז גידי גוב נבחר לזמר השנה, וכך רציתי להציג לכם להלן השירים שבחרתי, יש לו כמות בהחלט גדולה של שירים פופולריים, נהדרים, אבל בחרתי ככה משהו שיתאים לאזור של שעתיים. אז ככה, השיר הראשון, אני שוב מתאהב, שהוא שיר ענק, זמר לספינות, זה מהראשונים, איך שיר נולד, כבש השעשר, גן סגור, רוני, אלף קבעים, שאגב, לגבי אלף קבעים, גם גידי גוב היה שותף לכתיבה, שטח ההפקר, יש אי שם, אופה היי, פרח, זה על סיפור של האסון ברשפורקה, על שם מישהי שנהרגה ב... בהתקפת טרור, שלל שרב, אין עוד יום, עיקר זה הרומנטיקה, למה ליבך כמו קרח, נאחז באוויר, ואני רוצה לסיים, אם לא דיברנו עוד על אהבה, זה דואט מיוחד שגידי גוב עשה אותו עם אופרה חזה, שאחרי שאופרה חזה נפטרה, אז הוציאו מן אלבום אוסף כזה, יחד עם אותה הקלטה שעשו עבור תוכנית לילה גוב, זה נקרא. ככה, השיר הראשון שאני רוצה להציג, הוא השיר אני שוב מתאהב מאלבום אין עוד יום שיצא ביוני 1991, שבאותה שנה גם גידי גוב נבחר לזמר השנה. הסינגל של השיר שיצא במרץ 1991, אז הגיע למקום ראשון במצעד השבועי ברשת ג' ונשאר שם שבועיים במקום ראשון. השיר הזה גם אהוב ביותר, הוא גם השיר האהוב ביותר של גידי גוב לפי מצעד שירי גידי גוב שנעשה ב-2020 שראיתי. את השיר כתבה יונה וולך, והלחין אותו צוף פילוסוף. האלבום היה הצלחה גדולה, והפך תוך ימים מיציאתו לאלבום זהב, ובמשך, זאת אומרת, בהמשך הוא גם חצה 100,000 אלבומים, שזה בהחלט מספר פנטסטי, והוא אלבום עצמאי מוצלח ביותר של גידי גוב עד היום. אז הנה השיר, אני שוב מתאהב, הנה כבר. לגינה. אני שוב מתאהב ונשבע כבר שלא וקורא לה לבוא. אני שוב מתגנב רק לראות מרחוק עם הצער מתוק שוב להיות כתינוק. אני שוב מתאהב ונשבע כבר שלא וקורא לה לבוא.
כעת אני רוצה לספר בתמצית את סיפור חייו של גידי גוב. גידי גוב נולד ברביעי לאוגוסט 1950 ברחובות כגידון גוב. הוא בנם של ציפורה לבית קץ ודניאל, דניאל גוב שבמקור הוא היה לנגר, אבא שלו היה קצין בצבא, והוא שינה את השם משפחה שלו לגוב, לבקשת, זו הייתה דרישה של בן גוריון מקציני וכולי, שישנו את שמם לשם עברי. וזה היה עוד לפני לידה של גידי גוב. אז כך שהוא נולד גידי גוב. אביו של גידי גוב הוא בן הדודה, בן הדוד של נעמי פולני, מי שמכיר, נעמי פולני, שהיא בהחלט דמות ידועה בכל מיני יצירות של שירים וכולי. עכשיו, ככה, בהמלצת יאיר רוזנבלום, מה שקרה שגידי גוב, בכלל לא חלם להיות זמר, וזה היה כשהוא התגייס לצהל בשנת 68, הייתה המלצה של יאיר רוזנבלום, שהכיר אותו, הוא אמר, הוא נראה לי מתאים ללהקה. אז הוא נבחן ללהקת הנחל והתקבל. אגב, למרות שהוא בכלל שר אז רק בלועזית, ובעיקר, זאת אומרת, בעיקר שר שירי ביטלס, כזה, לפי דני סנזרסון בכל אופן, שהוא אומר שבבחינה, הוא ראה את הבחינה, אז הוא אומר שיאיר רוזנבלום שואל אותו, טוב, מה אתה יודע לשיר בעברית? אז עושה לו כלום, כאילו, לא, לא היה לו מה לשיר בעברית, אבל איכשהו הוא עבר, כי כנראה התרשמו ממנו. הפריצה הגדולה של גידי גוב לתודעה הישראלית, זה היה ב-1973, כשהוא הופיע בפסטיבל הזמר בפזמון, עם השיר יעלה ויבוא. עכשיו, מה שקרה, שזמן קצר אחרי אותה הופעה שלו בפסטיבל, אז גידי גוב הקים יחד עם דני סנדרסון, חבר מהלהקה שלו מלהקת הנחל, ועוד כמה חבר'ה, את להקת כברת הידועה. עכשיו, לאחר שכברת התפרקה, אז זה היה משהו כזה, שבעצם דני סנדרסון המשיך ועשה את להקת גזוז, אז גידי גוב הצטרף אליו, אחרי זה גזוז התפרקה והם עשו את להקת דודה, וגם גידי גוב הצטרף ללהקת דודה, והיה בעצם הליד ווקל. כל הזמן הוא היה בעצם הליד ווקל, גם בכברת. עכשיו, מה שקרה לאחר מכן, בשנת 1978 והלאה, אז הוא התחיל בקריירה מוזיקאית עצמאית, והוציא עד כה 8 אלבומי אולפן, שביניהם אגב האלבום אין עוד יום, שזכה להצלחה ענקית. במקביל, גידי גוב גם משתתף במספר סרטים, בסדרות שונות, בתוכניות בטלוויזיה, בתור מיני תוכניות אירוח שהוא היה לו לילה גוב, מה שקרה. וגם משתתף, התחיל להשתתף בזהו זה, מתחילתה של הסדרה ב-1979, שהמשיכה במספר הפסקות עד היום. גידי גם משתתף ב10 סרטים מיתולוגיים, ביניהם הלהקה, מ-1978, דיזינגוף 99 ב-1979 וכולי. בתיאטרון אגב, גם גידי גוב שיחק בהצגות בתיאטרון הקאמרי ובתיאטרון חיפה. בטלוויזיה הנחה את התוכנית לילה גוב, זה היה מ-1993 עד 1998. ובנוסף, ב-2011 עד היום, גידי גוב מצטף בתוכנית המסע המופלא של אהרוני וגידי. ובנוסף, בעוד תוכניות רבות בטלוויזיה, שבמשך השנים, כל מיני תוכניות שהופיע, לגבי חיים האישיים שלו, אז גידי גוב הכיר את אשתו, ענת גוב ז"ל, בלהקת הנחל ז"ל, כשהם הופיע, שניים היו בלהקת הנחל, ב-1972. ענת גוב ז"ל הייתה מחזאית, תסריטאית, מתרגמת, סטיריקנית ופובליציסטית ישראלית, היא נפטרה ב-2012 ממחלת הסרטן. לגידי נולדו מענת גוב שתי בנות ובן אחד, ויש לו גם 4 נכדים. ב-2014 גידי החל בזוגיות עם רונית רביץ בוס, אחרי כך משהו כמו שנתיים הם נפרדו בסוף. טוב, אני ערכתי מספר דקות של כדי דוקו הופעות, רעיונות עם גידי גוב, והנה אני כבר מציג לכם את זה. לא השתניתי הרבה, אני חושב. רק מה יכול להשפיע עליי בירח? אם מצבים בצברונך תמיד נושבת, יש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת, זה סימן שאתה צעיר. אני אף פעם בחיים שלי לא הרגשתי. אני מראש הרגשתי בן אדם זקן ומדוכא. כל הגב תפוס לי. ככל שאני יותר גודל, אני נהיה יותר סנילי. שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר.
אני חושב אתה הזמר האחרון בישראל שלא הלחין ולא כתב אף שיר שלו. אני לא כתבתי, לא שלא ניסיתי. יוצאים לי דברים באמת מזוויעים. לא כל אדם מוצא את אושרו בחיים, ואם הוא מוצא, זה בטח של מישהו אחר. שירים עוד מושכים אותך, שירים וגם גיטרה. אם צועקים לך זה נוער, זה זה פררה. ואם עוד מחורות ברחוב עושות לך עיניים, ויש לך זהב בלב ולא בין השיניים. בזמן שאתה צעיר, אם אני הולך למות הייתי רוצה שיזכרו אותי צעיר ויפה. גם שכר זהב. בזמן שאתה צעיר, תגיד, גידי, גידי גוב זה שם אמיתי? זה נשמע שם במה. גדעון. גדעון גוב, גם הגוב. זה לא שם שאימצת. לא, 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 לא. אני נולדתי גדעון גוב. אבי היה קצין בצהל ושמו היה לנגר. ובן גוריון בשעתו אמר לכל הקצינים לעברת את שמותיהם. שמו היה דניאל, והוא בחר לעצמו את השם גוב. כלומר, הייתי צריך להיות בעצם גדעון ארוך. גדעון ארוך? לנגר זה ארוך, כן. אבל אני נולדתי כבר גוב. גידי, הדימוי שלך הוא נוגד לחלוטין, נדמה לי, את האופי שלך. אתה נחשב לאדיש. אתה לא אדיש, נכון? אני רואה, הרגליים שלך כל הזמן ככה. כן. אבל זה לא קשור אליי. אתה עצבני, החלק התחתון אין לו קשר. זה יחידות עצמאיות שהן... זה קשור לנעליים. מועדות להם מזמנם. אני לא משקיע בזה, לא אנרגיה ולא מחשבה. אתה עצבני? אני עצבני מאוד. אני מאוד עצבני, אבל זה לא משהו ייחודי. אז איך אתה שומר על הרשת הרגועה הפוקרית הזו? אני מהבעלה שאני עצבני, אני כאילו אומר, אני אראה שאני רגוע, אני אשחק אותה קול וזה, אבל אני מאוד, בסך הכל מאוד נרגש. ויש גם אימה של כל העצבים האלה שאתה מחזיק אותם בכוח בתוכך, אולי הם יתפרצו ויגרמו לך לא, אני מוציא. אתה מוציא. כן, אני צועק על אנשים, אני מקלל, אני עוקף. נהגים, אני באופן כללי לא משאיר אצלי את העצבים, אני מוציא אותם החוצה. מה מעניין אותך בעצם בחיים, מלבד המקצוע? עוולות וטלוויזיה. באמת. אתה צופה קנאי של טלוויזיה. מאוד. אני יכול לראות כל דבר שמשודר. וזה לא שאתה מבקש להחמיא לערוץ אחת, זאת אומרת, אתה רואה הכל. אני רואה הכל. כולל סתם תוכניות על חיות. לא אכפת לי מה, רק שזה יזוז, ידבר, ש... באמת לא משנה לי מה. גידי, אתה עובד כמו חמור, לא? כן. למה? קודם כל, יש לי בעיה בהלה במקצוע, כי זה מקצוע שהוא מאוד לא חשוב. זה לא רפואות, העבודה שלי. זה לא אוכל. זה לא... פוליטיקה ברגע, וכל דבר קטן משבית אומנות בארץ. ויש בעלה שלנצל קצת את הזמן שעוד זוכרים מי אני, בשביל לנסות ליצור איזשהו מצב שאני אוכל לחיות. אבל אין משהו מתסכל בעובדה שבעצם הקהל שקובע את גורלך במוזיקה פופולרית, הוא רחוק מאוד מגילך, ואתה הולך ומתרחק ממנו. כלומר, אם אתה רוצה לשיר על הדברים שבאמת מטרידים אותך, אתה חייב לעשות פשרה מסוימת לה. לא. אני שר על דברים שמטרידים אותי, בפירוש. בתקליט האחרון פחות, כי הייתי פחות מוטרד, אגב. באמת. בתקליט קודם,
היו דברים שיותר כאבו לי, אז עשיתי שיר כמו פרח או שיר כמו יורם, שהם שירים עצובים על אנשים שמתו. זה באמת עניין של מצב רוח ותקופה ומה קורה. אני לא מרגיש מוגבל בכלל, אני מרגיש לפעמים חבל שבארץ יש לי הרגשה שמעבר לגיל מסוים, רוב, לא כל הקהל, אומר, אוקיי, אני כבר לא אלך, נגיד, לרוק'נ'רול. וזה חבל לי, כי בחוץ לארץ יש, זה תופס גיל קצת יותר גבוה. ואני נורא אוהב. אתה בתוכך מרגיש ילד? הבעיות שהטרידו אותך עדיין... אני לא מרגיש ילד, ואני אף פעם בחיים שלי לא הרגשתי ילד. גם כשהייתי ילד, אני לא הרגשתי ילד. אני מראש הרגשתי בן אדם זקן ומדוכא. איך שנולדתי, יש לי צילומים שהייתי ילד שאני כבר שר וזעף ומדוכא. בלי שום סיבה. מתי קלטת שזה מצחיק? כשצחקו. אז קלטתי, אבל באמת שאין לי... אני לא מרגיש, בוודאי לא ילד. לא מזמן חגגתם הולדת 70. נכון. כשהייתם הזקנים בזהו, זה בני כמה דמיינתם שאתם? חשבנו שאנחנו בני, אני לא יודע, 200, 80 וזה. יום יומיים, שבוע שבועיים, שנה שנתיים, הכל יהיה בסדר. אתה ישר מתחיל, יש לך את הדבר הזה שאתה... נו, את הדבר שאתה רצית להגיד, נו. עכשיו, זקנים, בני גילינו היום, לא מדברים בצורה כזאת, מדברים בצורה נורמלית. אפילו הדור שלי, כשאנחנו אומרים, כשנהיה זקנים, נלך בוא נגיד. אוי, אתה זוכר שהיינו לוקחים את האייפון 7? ולא אחר. מה, אתה בלחץ? לא, מה? לא, לא. רכבת! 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 איך שיר נולד כמו תינוק. שלום ילדים, אנחנו שמחים שבאתם, עוד מעט תשמעו שירים שכבר שמעתם. שלום אמהות, אנחנו נתחיל עוד מעט, אבל לפני זה תגידו לי איך שיר נולד. השיר הבא ש... הציג של גילי גוף שהציג הוא זמר לספינה או שקיעה נוגה שהקליט בגילי ב-1974 במסגרת תוכנית כל המנגינות שהקדשה למלחין דוד זאבי. עכשיו סיפור, נדמה לי נעמי פולני הייתה גם אחראי לפעילות הזאת, לפרויקט הזה. עכשיו סיפור השיר זמר לספינה, את השיר כתב חיים חפר, זה היה בשנות ה-40 והלחין אותו דוד זאבי, זה היה ב-1947, אפילו מצאו בדיוק מתי, תכף אני אגיע לפרטים, איבדה אותו נעמי פולני, השיר כתוב בלשון רמז ופיוטית, כשיר אהבה מן הז'אנר של יורדי הים ואבותיהם, שלא להעיר את תשומת ליבם של הבריטים. במחברת השירים של דוד זאבי, מסומן התאריך 26 ביולי 1947, על השיר הזה. זאת אומרת, זה היה משהו כתב, התאריך הזה זה פחות משבוע, זאת אומרת, כמה ימים אחרי לחידתה של אקסודוס, זה נשמע נורא מתאים השיר הזה לאקסודוס. ספינה שבעצם כל המשקרה לאקסודוס. אז ככה, כמה מילים משאיר זמר לספינה. שקיעה נוגה, הים עובד בערפל, בדומיה גדולה. הרוח נח על סיפוננו האפל, כוכב ראשון עלה. ואת ניצבת מנגד בשולי השחקים בלילות, ואת ניצבת מנגד בחיוך בעיניים כחולות. נזכיר החובל שב אלייך בספינה רדופת בכי ושחול. ושחול, זאת אומרת, כבר כן, שאנשים נהרגו, בכי ושחול. והוא יגיע ילדונת אלייך, והשר יאיר בדרכו. זה ככה כמה מילים, הקרנה לספינה, לזמר לספינה, אז מצאתי מאלבום שירי תנועות הנוער, שיצא ב-1974, אני כבר מקרין לכם את זה. שקיעה נוגה,
הים עובד בערפל ודומיה גדולה הרוח נח על סיפוננו האפל כוכב ראשון עלה ואת ניצבת מנגד בשולי השחקים בלילות ואת ניצבת מנגד בחיוך בעיניים כחולות נזכרי רב חובל שב אלייך בספינה רדופה בכי ושכול הוא יגיע ילדונת אלייך והשר יאיר בדרכו הוא יגיע ילדונת אלייך והשר יאיר בדרכו הלילה רע פתאום גבו המרחקים כלחש אילנות כוכב בודד נדלק לפתע בשחקים לזכר הספינות אשתי אחות לחייך מכבלים מגדרות הברזל עוד אזכור חיוכייך בלילות עטופי ערפל ואת האי הבודד יכלני כיסופי עוד יפליגו עם ליל ויאמרו לך ילדונת הנני שוב אליי חזר רב חובל ויאמרו לך ילדונת הנני שוב אליי חזר רב חובל השיר הבא שבחרתי הוא השיר איך שיר נולד שנועד לאלבום לתקליט הילדים הכבש ה-16 ב-1991 אך לבסוף הוא נשאר כסינגל עוד שנים ויצא רק בגרסת התקליטור, כי היה בהתחלה תקליטים, אחרי זה תקליטורים, בגרסת התקליטור של האלבום, הכבש ה-16. עכשיו, את המילים כתב יונתן גפן, כמובן, והלחין אותם, הלחין ואיבד יוני רכטר. בשנת 1978, אז הקליטו את השיר בהשתתפות יולי טרוויץ, גידי גוב, דויד ברוזה ויוני רכטר, כאשר גידי גוב הוא היה הליד ווקל בהקלטה של השיר הזה. איך שיר נולד. השיר מציג תמונה עוסקת בתהליך היצירה של שיר, כשמרבית התיאורים מופיעים בו הם בעלי קונוטציה חיובית, כמו פתאום איזה יופי וכולם שמחים, אבל יש גם תיאורים בעלי קונוטציה שלילית, כמו בהתחלה זה כואב, ייתכן שגם באמירה הוא הולך לבד. עכשיו, קיימת ביקורת על כך שהשיר, כאילו, לא בכתיבה, כאילו כבר מאבדת את השליטה של המשורר והופכת להיות אישות עצמת, שזה באמת נכון, כי ברגע שמוצאים את זה, אז כל אחד מבין את השיר בצורה שונה, ובעצם השיר הולך לדרכו ואיך שהקהל, כל אחד רואה אותו. וגם יש כמובן, מתחיל עם כל הגל של הקאברים, זה שיר מאוד מוצלח, אז המון המון קאברים, ופירושים שונים ומשונים, שמובעים בכל מיני עיבודים מוזיקליים אחרים לאותו שיר שנכתב. עכשיו, כמה מילים מהשיר, איך שיר נולד. אז ככה, איך שיר נולד? כמו הצחוק, זה מתחיל מבפנים ומתגלגל החוצה. איך שיר נולד? כמו תינוק, בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה, וכולם שמחים, ופתאום איזה יופי, הוא הולך לבד. איך שיר נולד? כמו תינוק. עכשיו, לגבי הקרנה של איך שיר נולד, אז הנה התוכנית לילה גוב, שבה השתתפו יודית רביץ, גידי גוב, כמובן הליד ווקל, דויד ברוזה, יוני רכטר ונתן גפן עצמו, לביצוע השיר כאשר הליד ווקל הוא גידי גוב. אז הנה אני כבר מציג לכם את זה. שיר נולד כמו הצחוק זה מתחיל מבפנים ומתגלגל החוצה איך שיר נולד כמו תינוק בהתחלה זה כואב אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופתאום איזה יופי הוא הולך
ילדים, אנחנו שמחים שבאתם, עוד מעט תשמעו שירים שכבר שמעתם, שלום אמהות, אנחנו נתחיל עוד מעט, אבל לפני זה תגידו לי, איך שיר נולד? איך שיר נולד? כמו הצחוק, חיל מבפנים, ובגלל מי לחוק, איך שיר נולד? כמו תינוק, בהתחלה זה קורה, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד איך שיר נולד כמו תינוק מחבר שלוש מילים מחמם על אש קטנה ורץ מהר להוסיף פצל מהשכנה הוסיף שני חרוזים קצת פלפל, קצת מלח מערבב שלושה כבשים וזורק קופיה של קרח חשוב שהקרח יהיה חם קצת קוספה השיר הבא שבחרתי הוא השיר גן סגור שיצא באלבום תקליט הילדים, הכבש השישה עשר, בשנת 1978. וזה סיפור השיר של גן סגור. את המילים כתב יונתן גפן, הלחין ואיבד יוני רכטר. השיר נכתב בגוף ראשון רבים מנקודת מבטו של ילד. עכשיו, אוצר המילים בשיר פשוט ובסיסי עם מילים כמו אמא, נדנדות, גן וקוביות. השיר מתאר חוויות לא נעימות של הילד שבעצם הוא בדרכו למכולת עם האמא שלו לחנות. הוא מגלה, ככה בדרך, הם מגלים שהגן סגור ושומם. בשיר יש ניגודיות בין המקום הבטוח של הילדים גן, לבין העובדה שהוא בעצם עומד סגור ושומם. עכשיו, למרות החוויות הלא נעימות, השיר מסופר בריחוק מסוים, שכן נאמר בתחילת האירוע, שמדובר אתמול, ולא כאילו היום. זה כאילו ריחוק כזה, זה היה כאילו בעבר. לא מתאר בזמן אמת. עכשיו, לגבי כמה מילים מהשיר גן סגור. אתמול בחמש, אחרי הצהריים, הלכנו עם אמא למכולת, ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. הדנדדות עומדות בין העצים הגבוהים והפרחים. כאלה נמוכים ובלי צבעים, כי הגן שלנו סגור, קביעות נרדמות, מסודרות בסל, ואין שם אף ילד שיבנה מהם מגדל. לגבי הקרנה, אז מצאתי ביצוע בקליפ ששודר בערוץ הראשון עם דורי בן זאב, המשרה כאילו מן איזה מנחה של מוקד, זה כאילו תוכנית מוקד, וכל הדיינים שם זה יהודית רביץ וגידי גוב ויוני רכטר ודויד ברוזה וכו', זה היה בשנת 78, ממש חביב, כן, זה ביצוע ממש חמוד בצבעים אגב, שיש את זה בצבעים, אז אני כבר מציג לכם את זה. ערב ערב, והערב נקדים את הדיבור לציבור ונדון בבעיית הגנים הסגורים. רבותיי המשתתפים, מתי למעשה הבחנתם תדם לראשונה שזה לא כל כך סגור להיות גגגן נעים? מול בחמש אחרי הצהריים הלכנו למכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. הנדנדות עומדות בין העצים הגבוהים והפרחים כאלה נמוכים ובלי צבעים כי הגן שלנו סגור. קוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. קוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. ואין שם אף גננת שתגיד מה מותר ומה אסור וכל הספרים מסודרים על המדף כי אין מי שישמע סיפור. לה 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 קוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. הנדנדות עומדות בעצים הגבוהים והפרחים כאלה נמוכים ובלי צבעים. אתמול בחמש אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו
שהגן שלנו סגור. זה לא נעים לראות כאן סגור, זה לא כל כך נעים לראות כאן סגור. זה לא כל כך נעים לראות כאן סגור, זה לא כל כך נעים לראות כאן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד כאן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד כאן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד כאן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד כאן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד כאן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד כאן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד כאן סגור. השיר הבא שבחרתי הוא השיר רוני, שיצא באלבום השני של להקת גזוז בשם גלגול שני. כן, זה, כן, גלגול שני, גזוז גלגול שני. שזה יצא בשנת 79, 1979. השיר הפך ללהיט שמגיע במקום השלישי במצעד הפזמונים השבועי של רשת ג' במקום שני במצעד הפזמונים השבועי של גלץ. עם השיר, הזמן, השיר הפך באמת למושמע מאוד בתחנות הרדיו, עד היום משמיעים אותו מדי פעם. סיפור השירוני, את השיר כתב הלחין דני סנדרסון עוד ב-1978. השיר מתאר זוגיות מתפוררת. עכשיו במקור, אלה דני סנדרסון, שני שירים הזוגיות מתפוררת, רוני ונעמי, כאילו שיר אחד רוני ושיר אחד על נעמי, עם שתי הלחנות שונות, כאשר נעמי הייתה שמה של רעייתו. אז עכשיו לבסוף, דני סנדרסון בחר ברוני, בשנת 1915 דני סנדרסון סיפר שהוא פחד שבחירה בנעמי תגמור לו בעיות בחיי הנישואים. הוא צולט כלענן. הייתי נשוי טרי, פחדתי ששיר על פרידה ייצור, כי זה שיר של התפוררות של זוגיות, ייצור אינטריגות בין נעמי וביני. בסוף היא עוד תעזוב אותי חס וחלילה. ההערה שלי לשיר, אז זה קצת ההערה של מה שאני חושב, כי ראיתי, שמעתי את ה... זאת אומרת, עשיתי תוכנית גם על דני סנדרסון, אתם מוזמנים לראות אותה, והוא מספר שם שהשיר הראשון שהוא כתב, כשהיה בן 14, בשם Upperhand, ככה הוא קרא לזה, שבעצם מדבר על זוגיות מתפוררת, ממש כמו השיר רוני. כן? אז מה שהוא צחיק, שהוא אומר, אני עוד כתבתי את השיר הזה, Upperhand, זוגיות מתפוררת, שיר כזה, עוד כשהוא לפני שהוא היה בכלל באיזשהו זוגיות. אז הנה, גם הוא כתב עוד פעם את השירים האלה, רוני ונעמי הזה, שבסוף הוא בחר רק את רוני ופרסם אותו. אז הנה כמה מילים מהשיר רוני. רוני, את אומרת שהכל נגמר ואת מצטערת, אין לך מה לומר, לפני שאת עוזבת, נשמטת מידי, קלף נואש אזרוק לך, רוני, אל תלכי. אז ככה, לגבי רוני, אז מצאתי את השיר, את הביצוע של השיר רוני, כשגידיגוב ועלית ווקל, ועשו את זה מן הקלטה כזה באולפן לערוץ הראשון. אז אני כבר מציג לכם את זה. אפליק בין מכתביי שיקורה
השיר הבא שבחרתי להציג ולהשמיע הוא אלף קבעים מתוך אלבום היחיד שהוציאה להקת דודה, שיצא בשנת 1980 בשם דודה כשם הלהקה. סיפור השיר אלף קבעים, מילות השיר נכתבו על ידי גידי גוב ודני סנדרסון, כאשר הלחנה נוצרה על ידי דני סנדרסון עבור הלהקת דודה שדני סנדרסון הקים. עכשיו דני סנדרסון סיפר על יצירת השיר שאחרי הופעה בנצר סירני, זה היה כשקהל הריע ורצה הדרן, אז לא היה להם שיר מתאים. אז דני חשב שצריך לעשות משהו, שיר אנרגטי לאדרן. ודני מספר שכתב את כל הבתים לשיר אלף קבעים, מלבד בית אחד, שהיה חסר לו. ובחזרה, גידי גוב ככה, תוך כדי שהוא חזרה למה שיש לו, אז הוא ככה, גידי גוב זרק לו, מספריים מתקרב לראש, את האוזניים הוא רוצה לחתוך. ודני סנדרסון ככה נדלק מזה, או, זה, שלים, סידר את זה, ואמר, מכאן זה נוצר שבעצם יש לו את הבית החסר. ועל המשפט הזה, אז גידי גוב קיבל קרדיט. תסתכלו בקרדיטים של השירונט או כל אלה, אתם רואים שכתוב שם גם ככותבים את גידי גוב, כי הוא ככה זרק לו איזה משפט שבדיוק יתאים לו להשלים את הבית החסר. עכשיו, מה שקרה בלהקת גזוז היו אז דני סנדרסון, גידי גוב, יהודה עדר, אלון נדל ודובי קיזלשטיין. עכשיו, השיר הזה ברשת ג' הגיע למקום ראשון, ונוסף נשאר מהמקום הראשון שלושה שבועות, שזה יפה מאוד, במצעד השנתי, ב-1981, השיר הזה הגיע למקום 12, עם השנים, השיר הזה הפך לשיר מאוד אהוב ומושמע, כמובן בכל ההופעות שלהם, תמיד השיר הזה, גם כשהאיכות של כוורת, כל מיני, זאת אומרת, השיר הזה שיר מאוד מאוד מוצלח. עכשיו, לגבי מילות השיר אלף קבעים, אלף קבעים לא יצליחו לכבות אותי. אלף קבעים לא יצליחו לכבות אותי. מלמטה הסולם עולה, אלף קבעים, להתקרב אליי הוא מנסה, מגיע, לא מגיע, לא מגיע. עכשיו, לגבי הקרנת אלף קבעים, אז מצאתי את הביצוע של השיר, אלף קבעים עוד ככה בהתחלה, התחלה, כשדני סנדרסון היה ליד ווקל בהקלטה שצולמה לערוץ הראשון, זה היה בשנת 1980, הנה כבר.
יצליחו לחבות אותי אלף כפיים לא יצליחו לחבות אותי לחבות אותי אלף כפיים לא יצליחו לחבות אותי לחבות אותי רעים לא יצליחו לחבות אותי השיר הבא שבחרתי להציג הוא השיר שטח ההפקר, שיצא באלבום, מה שנקרא 4006, שהוציא גידיגו ב-1983. עכשיו, למה, מה פתאום השם הזה 4006? אז מה שקרה, שהם בדקו שאורך כל הקטעי רצועות השיר באלבום הזה, הוא בדיוק 40 דקות ו-6 שניות, אז קראו לזה 4006. זה רעיון נדמה לי של דני סנדרסון. עכשיו, סיפור השיר... שטח ההפקר. את המילים כתב אלי מוהר, הלחינו יוני רכטר ואלון נדל. השיר נכתב מצדו של גבר שאיבד אהובתו, כאשר האובדן שלה מובע במשפט, לא, היא איננה ושוב לא תבוא. עכשיו, מילות השיר שטח ההפקר, ובחוץ השמיים מתכסים בעננים, והאורך עוברת בין הים והבתים, והשמש יורדת שם, ויורדת ושום אור אינו עולה, והחדר באופל מתמלא. ובשקט בלי נועה, לבדי אני יושב, מילדות השעה הזאת נוחתת בכאב, כי לא יום ולא לילה זה שטח ההפקר, והלב מסחר, מסרב להשתחרר. או הלוואי שהייתי טיפו, לא, היא איננה בשביל לא תבוא. אוקיי, עכשיו לגבי הקרנה, אז מצאתי מקליפ צבעוני שהוכן ושודר ב-1983, הקליפ שודר המון בערוץ הראשון בשנות ה-80, הנה אני כבר מציג לכם. והרוח עוברת בין הים והבתים והשמש יורדת ושום אור אינו עולה והחדר באופל מתמלא ובשקט פלינוע לבדי אני יושב מילדות השעה הזאת נוחתת בכאב לא יום ולא לילה זהו שטח ההפקר והלב מסרב להשתפר הלוואי שהייתי טיפה לא היא איננה ושוב לא תבוא הזמן שחלף מאז כאילו לא חלף בחלום מתנועע למולי אותו ענף תאריך מתחלף אבל בחוץ אותו הסתם ולרגע אז הוא העכשיו הוא עתיתי כמה טוב שוב לא תבוא
לסלק את החושך והולך. השיר הבא שבחרתי הוא השיר יש אי שם, שיצא גם באותו אלבום 46, הוציא גידי גוב בשנת 1983. השיר זכה להצלחה רבה, הוא מושמע גם היום ברדיו, בהחלט משמיעים אותו מדי פעם. שיר ממש חמוד. יותר מכך, בין כל שירי גידי גוב, השיר הזה מוקם במקום השני, במצד שירי גידי גוב, עוד פעם שנעשה, מה שמצאתי, שנעשה בשנת 2020. סיפור השיר יש אי שם, את השיר... יש אי שם כתבה ענת גוב, אשתו של גידי גוב, וחברתו עוד מלהקת הנחל, ושרתו. וגם כתב, יש שותף לכתיבה, חוץ מענת גוב, גם יוני רכטר. עכשיו, יוני רכטר הוא גם מלחין וגם איבד את השיר. עכשיו, עם פטירתה של ענת גוב בשנת 2012, השיר זכה להצלחה מחודשת, והושבע ברדיו פעמים רבות לזכרה. כי היא כתבה את השיר הזה. הייתה שותפה לכתיבה. בעצם רוב השיר נכתב על ידי ענת גוב. כמה מילים יש אי שם? יש אי שם, מישהו חושב עלייך, מישהו רוצה אותך נורא, יש אי שם. יש אי שם, מישהו חולם עלייך, מישהו אוהב אותך כל כך, יש אי שם. לגבי הקרנה של יש אי שם, אז מצאתי בעצם מהביצוע מהאלבום באיכות אולפן, הנה כבר. חושב עלייך מישהו רוצה אותך נורא יש אי שם יש אי שם מישהו חולם עלייך מישהו אוהב אותך כל כך יש אי שם אז אל ראשך אני חיכה כוכב נופל מאיר את לילך שואל לאן ומה תבקשי מלמעלה אם זה אותי אז הנה אני שלך מזמן שיר לך שם צוף סנטימנטלי שיר שלא משאיר אותך לבד שיר השחר מחכה כבר מעבר לפינה השמש מסתובבת עכשיו לעוד תנומה אני מסתכל על פנייך את חלומך מלטפת קרן אור קטן יש שם מישהו חושב עלייך מישהו רוצה אותך נורא יש שם השיר הבא שבחרתי הוא השיר אופה היי שיצא כסינגל ב-1983,
לאחר שהגיע למקום שני בפסטיבל שירי ילדים ב-1983. הנה סיפור השיר אופאי. את השיר אופאי כתב ילחן יגאל בשן. עכשיו הוא לא סתם כתב את זה, הוא כתב את זה עבור גידי גוב. עבור גידי גוב לפסטיבל שירי ילדים בשנת 1983. גידי גוב ביצע, מאוד, ביצע את זה מאוד יפה, הגיע למקום שני, והשיר הזה קודם כל היה קודם שיר מוצלח, ואחרי זה היה יגאל בשן, וכל הרעיון, הוא בעצם שילב שם, עשו שילוב כוחות, ויצרו את יחד עם יונתן מילר ועוזי חיטמן, חיטמן הקימו בעצם את הלהקה, הם כאילו הופה היי, והשיר הופה היי, ועשו תוכנית גם, כן, אם שאתם מכירים את התוכנית שרצה משנת 86 עד, משהו כמו 11 שנה, מ-86 עד 96, אפילו כל מיני, מדי פעם, כל מיני הערכות שעשו לתוכנית, כי היה ביקוש מאוד גדול לתוכנית הזאת, והתפרקה כל הלהקה, וזה הכל התפרק בשנת 2000. עכשיו, לגבי ככה כמה מילים מהשיר הופה היי, כמה שהשיר חביב. הופה הופה היי, הופה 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 היי, כן, יש ארבע. הופה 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 היי. שיר איתנו את ההופה היי, כשאתה עצוב כל כך, צא לדרך, אל תשכח, שיר איתנו את ההופה הופה היי. אני כל כך אוהב להסתובב ולטייל בכל מקום, בכל פינה שיש בארץ ישראל, כנרת ומדבר, קיבוץ ועיר או כפר, ואז אני לוקח שיר אחד לדרך. אופאי. עכשיו, לגבי הקרנה של אופאי, אז אני רוצה להציג לכם את הפעם הראשונה שהשיר הזה הוצג, זה היה בפסטיבל של ילדים בשנת 1983, שגידי גוב מכחב שם עם איזה להקה שככה מלווה אותו. להקת ילדים, משהו שרוקדים וכו', בואו נראה לכם את זה. אני כל כך אוהב שמספרים לי סיפורים ולפעמים שירים יפים עושים לי משהו בלב וכשאני לבד אז כל החברים באים אל החלון וצועקים לי הופה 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 היי השיר איתנו הופה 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 היי כשאתה עצוב כל כך תמיד ההופה אל תשכח תיקח איתך את ההופה הופה הופה היי אני כל כך אוהב ילדה אחת מהכיתה והיא שולחת בי עיניים בלי לומר לי אף מילה אני כל כך נרגש וגם קצת מיואש ואז החברים שלי שרים לי הופה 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 היי תשאיר איתנו את ההופה הופה היי כשאתה עצוב כל כך תמיד את ההופה אל תשכח תיקח איתך את ההופה הופה הופה היי אני יושב לי וחושב איך הימים חולפים ובלי ההופה לא היו לי חברים כל כך טובים תמיד זה לי עזר אותו פזמון מוכר נסו אתם איתי את המילים והופה הופה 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 היי תשאיר איתנו הופה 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 היי כשאתה עצוב כל כך תמיד ההופה אל תשכח תיקח איתך את ההופה הופה הופה היי הופה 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 היי תשאיר איתנו הופה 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 היי כשאתה עצוב כל כך תמיד ההופה אל תשכח תיקח איתך את ההופה הופה הופה היי השיר הבא שבחרתי הוא השיר פרח שיצא כסינגל בשנת 1985. ב-1987 השיר יצא באלבום דרך הארץ של גידי גוב. עכשיו סיפור השיר פרח. פרח בעצם הוא שיר שנכתב על ידי צרויה להב, אישה, כן, והלחין אותה משוררת
והלחין אותה יהודה פוליקר. זה היה בשנת 1985. גידי גוב קיבל לבצע את ביצוע הבחורה של השיר, ולימים גם הוא בוצע על ידי יהודה פוליקר. הרקע לכתיבת השיר הוא שהיה פיגוע ברס בורקה, זה היה בשנת 1985 בסיני, שבקבוצת מטיילים ישראלים שנפשה במקום נורתה על ידי חייל מצרי. מהירי נהרגו 7 ישראלים, מהם 4 ילדים, ובהם הייתה גם ילדה קטנה בשם צליל, שהשתתפה בתוכנית הטלוויזיה לילדים שישאר בינינו. עכשיו, המפגע, קוראים לו סולימן חטר, משהו כזה חטר, נכלא ונשפט למאסר עולם במצרים. הוא התאבד בכלא המצרי, זאת אומרת, הוא הגיע ממש לסיים את חייו שם. עכשיו, צוריה להב הסבירה שהשיר נכתב כמה חודשים אחרי הפיגוע, כמחאה נגד האיוולת הטרגית של ההנהגות, הממשלות והתעשיית הרצח. עכשיו, כמה מילים לשיר, מהשיר. שם, באפר ותחלת, חלקת שלום ישנה. נומי פרח, נומי, נומי ילדה קטנה. את החיים לקחו לך, הו מלחמות קדושות. מלאכים בחו לך, בעיניים יבשות. את חיוכך תינוקת קברו באדמה. איך צומח שקט מתוך המאומה. מי שלחץ על הדק, דם את ליבו מחתים. מלחמות לצדק, גם ילדים מתים. עכשיו, לגבי הקרנה של השיר פרח, מצאתי את הביצוע של גידי גוב, מבצע את השיר פרח בשנת 1987, בתוכנית שלו, לילה גוב. הנה, כבר אני מציג לכם את זה. שם, באפר ותחלת, חלקת שלום ישנה. נו מפרח, נו מי, נו מי, ילדה קטנה. את החיים לקחו לך, או מלחמות קדושות, מה אחים בחו לך בעיניים יבשות. את חיוכך תינוקת קברו באדמה. איך צומח שקט מתוך האדמה. מי שלחץ על הדק דם בליבו מכתים. במלחמות צדק גם ילדים מתים. Oh, Lumi,
לומי ילדה קטנה. השיר הבא שבחרתי הוא השיר שלל שרב, שיצא ב-1987, הוא היה, זאת אומרת, יצא באלבום דרך ארץ של גידי גוב. הסינגל של השיר מאוד הצליח, השיר זכה במקום ראשון בצד הפזמונים העברי, השנתי של גלי צהל לשנת תשמ"ז, וגם במקום שני במצד הפזמונים העברי ברשת ג' באותה שנה. עכשיו, סיפור השיר שלל שרב, את השיר כתב מאיר אריאל, והלחין אותו יהודה פוליקר. שלגבי שם השיר שלל שרב, שאיננו מופיע בשום מקום, אתם לא תראו את המילה שלל שרב במילים של השיר. אז מאיר אריאל מספר שבפזמון החוזר, זה קשר לגידי גוב. הוא בחזרות, גידי גוב, שמגיעים בחזרות, הוא היה מתחיל כזה, שללי, שללה, משהו כזה, שללי עם הגב לים, זאת אומרת, היה כזה מוסיף שללה וזה, עם הגב לים, עם הראש לשם. ומאיר אריאל שמע את זה, והוא אמר שהאותיות שין למד, באיזשהו מקום בכלל שלל, המילה, כאילו שין למד למד, שלל, מתאימות מאוד. וזו החלטה של מאיר אריאל, אמר, שלל שרב, מתאים כי יש שרב, ים, זה. אז התאים לו, והוא החליט שיקרא לזה שלל שרב, שם מעניין. עכשיו, שאלו אותו, על מה השיר? על אישה, על תל אביב, על ישראל, על מה זה? ומאיר אריאל אמר, תשיב להם, גם וגם וגם. זה התשובה שלו. זה ככה מה שהוא אמר. כל אחד באמת מלביש את זה על משהו אחר. כמה מילים מהשיר שלל שרב. תם השרב הגדול, השמש רד לים הכחול, ורוח הראשית מרגיעה פנים וצוואר, נחיריים ודם. שני צירים על החוף, רואים לאור היום את הסוף, ולהקת שכפים כמראה, שביס הפרפר כלטיפה על הים. היא לא יודעת כמה תוכל למשוך, היא לא יודעת כמה תוכל לנשוך, וכבר חשבה לברוח מכאן. זה לא עניין, רק שאין לה לאן. עכשיו, לגבי הקרנה של שלל שרב, אז מצאתי קליפ שגידי גוב מבצע את שלל שרב, זה היה בתוכנית מיוחדת בשם חגיגות קיץ באילת, שהיא שודרה בערוץ הראשון, זה היה במאי 1988, הנה אני כבר מציג לכם את זה. השרב הגדול, השמש רד לים הכחול, ורוח הראשית מרגיעה פנים וצוואר, נחיריים ודם. שני ציירים על החוף, רואים לאור היום את הסוף, ולהקת שכפים כמראה, שביס הפרפר כלטיפה על הים. היא לא יודעת כמה תוכל למשוך, היא לא יודעת כמה תוכל למשוך, וכבר חשבה לברוח מכאן, זה לא עניין, רק שאין לה לאן. והיא נרדמת בהקיץ, עם הגב לים, עם הראש לשם, ולא אכפת שכבר יעבור, כך עליה יעבור, עם הגב לים, עם הראש לשם. חשמל מדגדג ואת החושך זה מענק, ואנשים יוצאים לחפש מקרה שיקרה, אם אפשר במקרה. שני ציירים על הבר עוד לא מאמינים שנגמר, ושביס הרקדנית מרחף על בטן גליה, ולא במקרה. ובשדרות הרד עובר גובר,
אשת נורא, סף מאורה, זה יקרה, זה קרה. העיר נפתחת לפנה, עם הגב לים, עם הראש לשם, לא נלחמת לעצור, לא אכפת לה כבר לגמור, עם הגב לים, עם הראש לשם. שם יאהבו הציירים, יציירו השיכורים, עם הגב לים, עם הראש לשם. השיר הבא שבחרתי הוא השיר "אין עוד יום", שיצא באלבום באותו שם, "אין עוד יום", ביוני 1991. האלבום "אין עוד יום" הוא האלבום המצליח ביותר של גידי גוב, שחצה 100,000 עותקים, והפך לאלבום הנמכר ביותר של גידי גוב. עכשיו, לגבי סיפור השיר "אין עוד יום", ככה קצת רקע לאלבום הזה בכלל. האלבום הוא בעצם המשך ישיר לאלבום "דרך ארץ", שיצא 4 שנים לפני כן. מה שמיוחד באלבום הזה הוא המגוון הגדול של הכותבים, עם שילוב מאוד מעניין של יוצרי הלחנים. השיר "אין עוד יום" מדבר על תחושה של סוף, שמקושרת גם לסוף הקיץ. השיר מדבר על משהו אפל וקר שמתחיל לקרות. חוסר אופטימיות. בשיר, שנכתב בולחן ידי צוף פילוסוף, הבסיסט של להקת ישלם אגב, יכול להיות קשור לאווירה במדינת ישראל אז, שחוותה באותם ימים את מאורות האינתיפאדה הראשונה. מעד שיצא השיר הוא בעצם מזוהה עם מצבי משבר בחברה הישראלית, וגם כשיר ש... היום, עד היום הוא שמע בהחלט הרבה ברד, שיר בהחלט נעים להקשבה. כמה מילים מהשיר "אין עוד יום". סתיו ברחובות עובר, רוח ערב מפזר, שלכת, ילדים באור שקיעה מפרקים בחוף טירה, הקיץ תם, ובין כל מראות התום, שם באופק הכתום, סופה רועמת. משהו אפל וקר, מתלקח ונשבר, כבר מאוחר. כי אין עוד יום, אין עוד דקה, זה מה שאת אומרת, אין עוד יום, אין עוד דקה. תמיד ידעת שכבר אין מקום לאהבה, ואת לא מבטרת על כל יום, על כל דקה. לגבי הקרנה של "אין עוד יום", אז הנה ביצוע של השיר מאלבום "אין עוד יום" שיצא בשנת 1991. סתיו ברחובות עובר, רוח ערב מפזר, שלכת, ילדים באור שקיעה מפרקים בחוף טירה, הקיץ תם, ובין כל מראות התום, שם באופק הכתום, סופה רועמת. משהו אפל וקר, מתלקח ונשבר, כבר מאוחר. אין עוד יום, אין עוד דקה, זה מה שאת אומרת
עפות מהר מחפשות מקום אחר להסתתר רק ענן אחד לבן מבקש למצוא סימן לקשר ואני חושב עכשיו שאפשר וזה הסתם האחרון אין עוד יום, אין עוד דקה, זה מה שאת אומרת. אין עוד יום, אין עוד דקה, תמיד ידע שכבר אין מקום לאהבה. השיר הבא שבחרתי הוא השיר העיקר זה הרומנטיקה ששולב באלבום בשם העיקר זה הרומנטיקה של מתוך ערב שירים של יוני רכטר. האלבום יצא בשנת 1991. סיפור השיר העיקר זה הרומנטיקה, את השיר המשעשע כתב אלי מוהר והלחין אותו יוני רכטר. יוני רכטר ואלי מוהר שיתפו פעולה במספר שירים כגון העיקר זה הרומנטיקה, נגיעה אחת רקה, כל עוד יש עוד כמה שהם שיתפו פעולה. עכשיו כמה מילים העיקר זה הרומנטיקה. עוד בנעוריי, כשפגשתי בחורה יפה, ניגשתי, גיששתי, ביקשתי, התחננתי. עוד בנעוריי כבר, אז אמרה לי לא. השנים חלפו ושיניתי את הטקטיקה, ניגשתי, גיששתי, ביקשתי, התחננתי. השנים חלפו, אכן עוד אומרות לי לא. עכשיו לגבי השיר, העיקר זה הרומנטיקה. מצאתי את ביצוע השיר על ידי גידי גוב במופע כשם השיר, ככה קראו למופע, העיקר זה הרומנטיקה, זה היה בשנת 1991, הנה כבר. עוד בנעוריי,
כשפגשתי בחורה יפה ניגשתי, גיששתי, ביקשתי, חננתי עוד בנעוריי, היא כבר אז אמרה לי לא. השנים חלפו ושיניתי את הטקטיקה, ניגשתי, גיששתי, ביקשתי, חננתי. השנים חלפו, החנות אומרות לי לא. היום ארוך, אבל קצר לי, מלהתחיל, עוד לא נגמר לי. אני לבד, זה לא אכפת, זה די נחמד לי לעשות עוד ניסיון כשאני גדול. הוא מכיר כבר את הטכניקה, ניגשתי, גיששתי, ביקשתי, ננתי. אין לי בעיות, הן תמיד אומרות לי לא. לא חשוב אישה, העיקר זה הרומנטיקה, ניגש וגשש ובקש וחנן ו... אך כמו תמיד, אני עוד לא שומע בו. היום ארוך אבל קצר לי, מלב שבור עוד לא נשבר לי. זה די נחמד להיות תמיד כמו אחד שדיכאון עושה לו חד, דיכאון עושה לו חד. יש לך אולי את הטלפון של יוני רכטר, אני מאוד רוצה להכיר אותו. השיר הבא שבחרתי הוא השיר "למה ליבך כמו קרח", שיצא באלבום "אין עוד יום" ביוני 1991. השיר הצליח מאוד והגיע למקום ראשון במצעד השבועי ברשת ג' ונשאר שבועיים במקום ראשון. גם בדירוג השנתי השיר הזה הגיע ממש גבוה למקום השישי. באותה שנה גידי גוב נבחר לזמר השנה. עכשיו סיפור השיר "למה ליבך כמו קרח". את השיר כתב המשורר חיים חפר, אבל לא סתם הוא כתב, הוא כתב במיוחד לאלבום של גידי גוב, וגם הוא כתב את השיר "עדיין מחכה לך", משהו כזה, שלה באלבום. עכשיו, חיים חפר עצמו הכיר את גידי גוב מאז ילדותו, ולקראת הפרויקט של האלבום, "אין עוד יום", אז גידי גוב פנה לחיים חפר ונפגש איתו. חיים חפר סיפר על הפגישה כך: "בפגישה המעניינת שהייתה לנו, שמחתי לראות עד כמה גידי גוב מקפיד לבחור את השירים שלו. כתבתי לו יותר משני שירים, והוא בחר בשניים. את התוצאה שמעתי כבר, וזה נחמד מאוד." זאת אומרת, הוא נהנה מהתוצאות. אלונו לארטיק הלחין את השיר ואיבד אותו. אלי לוזון השתתף בהקלטת השיר בקולות רקע. כמה מילים מהשיר. "למה ליבך כמו קרח". אמא שלי אומרת שאת בכלל לא בשבילי, שיש סיבה לדאגה ושאני כמו משוגע. אז אני אומר לך כך, אצלי הכל, הראש כבר מסובך. היא לי בת עין ואישון, היא לא נותנת לי לישון. פרח שלי הוא פרח, למה ליבך כמו קרח, באצבע לגעת ורק לשים טבעת. אז למה לך לצעוק ולמה לך לחוס? אני רוצה לשבור את הכוס. עכשיו לגבי הקרנה, אז מצאתי לשיר "למה ליבך כמו קרח" איזה קליפ שגידי צילם בשנת 1991, הנה כבר. 2:20 בצהל 2, "למה ליבך כמו קרח", שירו החדש והמצוין של גידי גוב. הולך אני ברחובות, נושאת בלעתי אל השמיים,
עושה לא מתעניין לא בא לים ביום שבת כל מה שיש לי זה רק את אל תגידי זה אבוד כי מהמילואים מבוא עם גדוד טנק מימין משמאל תותח ככה אני אוהב אותה פרח שלי עוד פרח למה ליבך כמו קרח וצבעך לקח ורק לשים סבך לחתן פרח גן עדן עתי אם רק תאמרי שאת שלי תני לי חיוך אחד מתוק תני לי רק יום אחד לצחוק תני לי חלום תני לי תקווה תני את שמחת האהבה פרח שלי עוד פרח למה השיר הבא שבחרתי הוא השיר נאחז באוויר שיצא באותו אלבום אין עוד יום ביוני 1991 ברשת ג' השיר הזה הגיע במצעד השבועי למקום חמישי אך עם הזמן הפך לשיר מאוד מושמע ברדיו כן, נאחז באוויר בהחלט שיר מאוד יפה עכשיו, השיר נאחז באוויר ככה לגבי הריקה, הסיפור השיר כתבה אותו חנה גולדברג הלחינה ואיבדה אפרט, זאת אומרת כתבה חנה גולדברג, הלחינה ו... ואיבדה, סליחה, הלחינה עובד אפרט, ואיבד את זה, אלון עולה ארצ'יק. סליחה, זאת אומרת, יש פה שלושה חלקים. כתבה חנה גולדברג, הלחינה עובד אפרט, ואיבד אותה, את השיר הזה, אלון עולה ארצ'יק. הרקע לכתיבת השיר הוא שחנה גולדברג הייתה במערכת יחסים עם גבר, שבתחילת הקשר גרם לה לאושר, אך עם הזמן חשה במערכת היחסים רע. היא מבחינתה גילתה שהזוגיות הזאת היא לא בריאה לה, או בסוגריים, נגיד, רעילה, כן? בעקבות כך, החליטה חנה גולדברג להיפרד מבן זוגה, ובהשראת חוויותיה, משתלשלות הקשר הזה, היא כתבה את השיר. עכשיו, לצורך שירה של גידי כגבר, אבל, זאת אומרת, שינו את זה, כי הרי גבר שר לאישה, אז שהתאימה את זה, את השיר שזה כאילו גבר שר לאישה את זה, את אותו שיר שהיא כתבה, כי היא שרה את זה כאישה לגבר, כמובן. עכשיו, ככה, כמה מילים לשיר. אני אחז באוויר. תחת שמיים ריקים, נשען על מילים באוויר, ביד עוד אוחז את הריח של, על גופך, כאילו זה גבר שר לאישה, המקום שנוגעת בשורף ואת עינך, עוד פעם גבר כאילו שר לאישה, זה מה שעשתה את השינוי. תחת שמיים שחורים עומד מקופל מכאב, חוזר לחפש שוב אותך בתוך החשיכה, ולראות אם את עדיין בוכה ואת עינך. עכשיו נאחז באוויר לגבי הקרנה, אז הנה מהאלבום אין עוד יום, זה היה ביוני 1991 שיצא, שהוא מלווה בכל מיני איורים, זאת אומרת, יש פה איזה סליידים כאלה שתכף תראו, במקביל להשמעת השיר, הנה כבר.
תחת שמיים ריקים, נשען על מילים באוויר, ביד עוד אוחז את הריח של גופך, המקום שנקט בי שורף, ואת עינך תחת שמיים שחורים, עומד מקופל מכאב, חוזר לחפש שוב אותך בתוך החשיכה, לראות אם את עדיין בוכה, ואת עינך במקום בו עמדת, נשאר רק אוויר בלי חצר, ואני עומד נחס באוויר, נחס באוויר, ואת תחת שמיים שותקים, אני מדבר אל הקיר, מבטיח לו שוב להשתנו בשבילך, ויודע שזה לא ילך, ואת עינך במקום בו עמדת, נשאר רק אוויר בלי חמצן, ואני עומד נחס באוויר, נחס באוויר, נחס באוויר, נחס באוויר, ואת עינך השיר הבא שאני רציתי להציג, והוא יהיה היום לסיום, הוא השיר לא דיברנו עוד על אהבה. במקור השיר יצא בביצוע של מתי כספי באלבום שלו בשם צד א' צד ב' ב-1978. ב-2001, לאחר מותה של אופרה חזה, יצא אלבום בשם מגינת הלב, אוסף משירי היפים של אופרה חזה בשנת 2001. עם השיר הזה, כביצוע של דואט, אותו דואט שבוצע אופרה חזה ביצע עם גידי גוב בתוכנית שלו לילה גוב, היה ביצוע מאוד מרגש, תכף אני אראה לכם אותו. עכשיו ככה, מה שקורה לגבי הישגים, אז השיר הזה בביצוע דואט של אופרה חזה וגידי גוב הוא שמע ומושמע היום באמת הרבה, בהחלט מושמע הרבה בתחנות הרדיו השונות, שיר בהחלט מאוד אהוב, גם יש בפייסבוק וזה כל מיני, זה נקרא קבוצות של מעריצי אופרה חזה וכו', שיר הזה בהחלט אהוב.
ככה, לגבי השיר, סיפור השיר, את המילות השיר כתב יהוד מנור, את הלחן יצר מתי כספי, זה היה בשנת 1978. וזהו אחד משירי אהבה העדינים והרגישים המקסימים ביותר של הצמד, יהוד מנור ומתי כספי, שהם באמת היה להם כזה סימביוזה, כמו בני טאפן ואלטון ג'ון כזה, הם ממש אחד השלימו את השני בצורה נהדרת. זה באמת שילוב נהדר של הרמוניה בין המילים למגינה. עכשיו, כמה מילים מהשיר, לא דיברנו עוד על אהבה. לא דיברנו עוד על משפחה, לא, ולא זימרנו את שבחה. אין דבר, הרוח לא יסער מחר, אז בוא ושים ראשך על קר. שגבי הקרנה, מצאתי את הופעה של גידי, של אופרה חזה בתוכנית לילה גוב, שבה בוצע הדואט של גידי גוב עם אופרה חזה, שהוקלט במאי 1993, כאמור, האודיו של ההקלטה, שולב באלבום מגינות הלב, אוסף משירי היפים של אופרה חזה, שיצא בשנת 2001. אז הנה הקטע המאה. איך זה שודר בטלוויזיה? אני כבר מציג לכם את זה עכשיו. על מה עוד לא, על מה עוד לא דיברנו? ולא זימרנו את שבחה אין דבר הרוח לא יסער מחר ראשך הניחי על הקו אני רוצה לקום איתך לאט, לאט, אותה. לא דיברנו על הזקנה ולא תיארנו את חינה אין דבר התופת לא עיבר מחר החברתי הראשון. ועכשיו שירים וסיפורים בהגשת אלי אור ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון. כן,
כן, אז בעצם הגענו לסיום התוכנית על גידי גוב, שהוא זמר, שחקן, קומיקאי, מנחה טלוויזיה ישראלי, ששירה במוג בפס הקול הישראלי, החל מאמצע שנות ה-70, הוא גם זכה להיות זמר השנה בשנת 91. לכל מי שרק מקשיב כעת, אני ממליץ לצפות בהקלטת התוכנית ביוטיוב, להגיע לערוץ התוכנית ביוטיוב בדפדפן או סמארט טיווי, שבסמארט טיווי פשוט עושים דיאז, כן, לא מה שכתוב שם שטרודל, צריך להיות דיאז, E-L-I-O-R-R songs, ומוצאים את זה. עכשיו, לא רואים כזה סמל עגול, ונכנסים שם לכל הערוץ, יש גם פלייליסטים וכו'. ומוזמנים להירשם ולהפיץ לחברי חובי מוזיקה. אתם מוזמנים לכתוב לי גם לטוויטר, יש לי בטוויטר שטרודל E-L-I-O-R-R, משובים, רעיונות, הצעות שלכם לשיפור, אומנים, אומניות שהייתם רוצים שאני אציג. אני אליאור, והתוכנית שהסתיימה היא שירים וסיפורים, בעצם סיפורי חיים. תודה רבה לכל המאזינים הצופים, כותבי המשובים, ההצעות שיהיה לכם יום רגוע וכיפי, ואני ממליץ לכם לצפות בהדרכה על שימוש חכם בערוץ היוטיוב של התוכנית, שהוצג ממש לאחר סיום התוכנית, אז להתראות בינתיים. שלום, אז אני רוצה בעצם להראות כרגע כמה דברים. אחד, זה סקירת התוכן בערוץ, ערוץ התוכנית, וגם בעצם מה יש בו, וגם טיפה להסביר לכם על משהו מאוד חשוב, שזה ניווט מהיר, ניווט מהיר בתוכן של תוכנית. אז בואו נתחיל ככה בסקירה כללית. אז קודם כל יש לכם מה שאתם רואים למעלה, איפה שהעכבר כרגע, זה נקרא הום, זה בעצם איזשהו קטע, איזשהו קליפ מסוים, שבחרתי לשים כאן, היה איזשהו רעיון עם יעקב אילון, ב-19 למאי 2021, כשעברנו לתחנה, התחנה עברה לבניין החדש שלה ברמת גן. כשלוחצים כאן על וידאוז, אז זה מעביר אותנו בעצם לרשימת כל הוידאוז הפאבליק שהגדרתי, שזה בעצם מסודר כאן לפי סדר כרונולוגי. כאשר אני לוחץ על פופולר, הוא מביא אותי לפי סדר של ה... תוכניות הכי נצפות, כמה צפיות, רואים את זה למטה, כאן רואים למשל כאן 3300, גם חווה אלברשטיין וכו' וכו'. כאן אפשר לראות את זה מהאולדסט, זה התוכניות הראשונות בתחנה הישנה בכלל. עכשיו דבר מאוד חשוב נוסף זה להסתכל בפלייליסט, כשלוחצים על, כאן אני לוחץ בפלייליסט, יש לי בעצם רשימה של כל מיני פלייליסטים שהוספתי, למשל אם אני אסתכל על Love Songs, אז יש כאן, אני לוחץ כאן על View Full Playlist, ואז אני רואה כאן רשימה של שירים, אפשר ללחוץ פשוט על זה, ואז זה מנגן את כל השירים אחד אחרי השני, מנגן ומציג כמובן, וכך הלאה, זה הפלייליסט. שמבחינת פלייליסטים הכי חשובים, אז יש כאן פלייליסט בעצם בעיקרון לכל תוכנית, פלייליסט חשוב שהוא פופולרי מאוד, זה הפלייליסט שנקרא Best Movie Soundtracks, אפשר לראות את זה כאן, שכאן אני עובר עם דוגמה הכי פופולרי, זה איזשהו שיר של אלטון ג'ון, מונה ליזז and the Mad Hatter, שזה בעצם שולב בסרט Almost Famous משנת 2000. אפשר לראות כאן בפירוט של התכנים על הסרט, על היוצרים, זה ברני טאפין ואלטון ג'ון וכו'. יש גם עוד תחום שנקרא Community, שכל מיני עדכונים שאני מוסיף מדי פעם. הדבר הבא שרציתי להראות זה ניווט, ניווט של ניווט בתוך תוכנית. איך אני מנווט בתוך תוכנית? אז הנה דוגמה, אני ניגש לתוכנית מסוימת, תגיד אל קרולינה, אני ניגש פשוט לקונטנט, מה שרואים מתחת לפריים של בעצם אותו סאם שמראה לי בעצם לגבי התוכנית, אז יש כאן קטע טקסטואלי שזה בעצם הקונטנט, אבל רק מוצג חלקית. אני פשוט מקליק עליו, על החלק התחתון, מקבל את זה כפול סקרין, ואז אני רואה כאן שבקונטנט יש לי מור. אני לוחץ עליו, ואני מקבל בעצם פריסה של פירוט מאוד עשיר של התוכן התוכנית, וכאן, מה שאתם רואים כאן בצד שמאל, יש כאן את הלחצני מיקום. עכשיו, כל נושא שאני רואה כאן, יש כאן לחצן מיקום, כאשר אני לוחץ עליו, אז למעשה זה יציג לי את הקטע שבחרתי. לדוגמה, יש כאן וידאו של השיר בשם יא. אם אני נלחץ כאן על החותמת זמן, אז מה שאני אקבל זה שיוצג, אני רק אגביר לכם כדי שתשמעו. מתוך ימניה, מיה, אה, אה, אה.
רוצים להראות נושא נוסף, שזה בעצם התכנים, בעצם ברמת טופ לבל, מה שנקרא. אז רואים כאן About, שזה מסביר טיפה על, על הערוץ. וכאן יש לנו רשימה של לינקים, לגבי לינקס. אז ככה, יש לנו כאן בחלק התחתון כל מיני לינקים שמצאתי לנכון לשים, למשל registration זה פשוט לחיצה אחת כאן, movie soundtracks זה עוד פלייליסט מיוחד שעשיתי, של די פופולרי, היה כמעט לעשות אותם צפיות כבר. כאן יש כל מיני טיפס אנד טריקס, זה בעיקרון מה שאני כרגע עושה. מיין ארכב זה כל מיני אופציות שקשור לרדיו החברתי, שיש גם ארכיון שם של התכנים של התוכניות ששידרתי, שזה נמצא פשוט מיוחסן באתר של הרדיו החברתי. וכאן זה פשוט מעבר לערוץ של הרדיו החברתי, שזה עם כל בעצם התכנים, השדרים, התוכניות וכו'. וכאן, אם אתם רוצים לעשות פידבק, אז בעצם יש כאן, כאן אפשרות ליצור קשר בטוויטר. הלינק לערוץ התוכנית ביוטיוב הוא כזה. יש כאן מספר סאבסקרייברס כרגע, כמה וידאוים, כמה ויואים יש לערוץ, וכל מיני נתונים נוספים, כמו מתי הצטרפתי וכו'. פחות או יותר אלה הדברים שרציתי להגיד, אז תהנו בקיצור. תודה רבה.